אנחנו צריכים לדבר בענייני דיומא, לפני המלחמה שם. כולם במתח. זה פלא פלאים, פלא פלאים. כמו שאומר הרמח"ל, רואים את זה ממש בחוש, שבתקופה האחרונה ביותר, לפני המשיח, הסתרה האחרה תגדל בצורה הכי חזקה. כמו שכתוב לפני שבר גאון, לפני שהרשעים, לפני השבר שלהם מרימים אותם למעלה, כמו עם המצרים בים, ואז הם יורדים למטה. אז הם משתמשים עם הכוח שלהם יותר ויותר ויותר. אנחנו רואים כל הכוח שלהם עכשיו, לצערנו הרב. היו אומרים תמיד שחזון איש אמר, אם לא יהיה בעיות לעם, ביטחוניות למיניהם מכל מיני סוגים, אז כל עסקם יהיה רק איך לעקור את התורה. כל החברי כנסת, כל הוועדות, גם ועדת חוץ ביטחון, גם ועדת כלכלה, ועדת משפט, הכל זה יהיה סביב זה, כלכלה עליהם, חוק וביטחון, על בני תורה. כל הוועדות בסוף הכל יסתובב איך לעקור את התורה. ואם אנחנו רואים, שהשם ישמור, בזמן מלחמה, יש מלחמה בצפון, יש מלחמה בדרום, והם אומרים, אין מנוס. הם כבר מכינים את העם נפשית, אבל זה לא יודע אם זה יעזור הרבה. אז הם מכינים את העם, אומרים, אין מנוס, יהיה פגיעה בחזית, פגיעה בעורף, אבל אחר כך תישאר מדינה. ככה הם אומרים. אבל למעשה, השם ישמור, הם יודעים שהם בתוך מלחמה, הם יודעים שהם... זה דבר מפחיד לראות, כאילו, כל העולם צוחקים על ישראל, אתה רואה את חיזבאללה. איך אני אומר? חיזבאללה שולחים כטב"מים, מצלמים, עושים מחזירים, ישראל שולחים כטב"מים, נופלים. כאילו, הם עוברים את ישראל אפילו בכל מיני מערכות. אבל, אתה היית מצפה, רואים מצב קשה, אז לפעמים באותו זמן באים שיתפללו, שיהיה תפילות, שיהיה אמונה, שיהיה ביטחון, שיהיה חיזוק, כל אחד בצורה שלו. אבל במקום זה, המלחמה נגד עולם התורה נהייתה הרבה יותר קשה. הרבה יותר קשה. כל הזמן זה היה, אמרו, השמאלנים, לפיד, עבודה, מרץ, גם גנץ, ממלכתי, איזה ממלכה יש לו. אבל בסופו של דבר, השם ישמור, מביאים כבר חוק לגייס את בני התורה ברמה מסוימת, שזה גם קשה מאוד. אומרים לא, הם רואים פתאום שהדתיים מסכימים. אז מה הולך? אומרים, יש מלחמה וצריכים לגייס הרבה וזה לא ייתכן. עכשיו גם מאלה של הימין ושל המזרח, גם הם עכשיו אומרים, צריך לגייס יותר בני תורה. עכשיו הם נמצאים בתוך הבור, הולכים לסגור עליהם את הבור, הולכים השם ישמור, לעשות להם חיסול, והם במקום לצעוק להשם, אומרים, בוא לפחות ברגע האחרון אולי נצליח לפני שהלבנונים, החיזבאללה ייכנסו פה, ואז הם ייתנו הרבה כבוד לתורה כמובן. לפני כן, בוא נעשה מה שאנו יכולים. בגמרא בחולין כתוב, שהגמרא מביאה, שהגויים היה להם הרבה מצוות, אבל על שלושה נשאר להם. מה השלושה שנשאר להם? הדבר הראשון כתוב, לא כותבים כתובה לזכרים. לא עושים נישואים רשמי של זכרים, של הטאבים ושל יושב ראש הכנסת. לא עושים את זה רשמי. עכשיו, הגויים מבינים, הגמרא אומרת שזה הגויים שומרים, לא לעשות כתובה לזכרים. והם... אבל לא. מה? עושים. איך? הגויים עושים את זה. אני לא יודע מה הגויים עושים. הגמרא אומרת שהם לא עושים. לא עושים. אלה שעושים את זה, זה יהודים שנראים לכם גויים. לא עושים. אבל למעשה, אנחנו צריכים להבין איפה העם, לא אמרתי עם ישראל, העם בישראל. עם ישראל זה הקדושים, הערב רב זה השניים. העם שנמצאים בארץ ישראל, שבני הערב רב, העמליקים, השמאלנים, כל אלה, זה המציאות. הם עושים כעת חוק במדינה, זה מציאות אומרים עכשיו בבתי ספר, אסור לך לתלות בבית ספר. הורים, אבא ואמא. אתה חייב לתלות אבא ואבא. אבא ואמא, ואמא ואמא. השם רשעים ירכב. אבל הם אומרים לך, הילד, בשביל שהילד יגדל מקטנותו ובנפשו,
יהיה מונח שאין שום הבדל איזה הורים. זה לא משנה, העיקר בלי זנב. זה לא משנה איזה הורים. זה הורים. הם כאילו רוצים להטביע את זה בנפש של הילד. אנחנו אפילו לא מבינים מה שאנחנו אומרים. שבן אדם גודל עם זה שזה לא דבר שלילי, זה לכתחילה. מה שהגויים מבינים, הם לא. הדבר השלישי שכתוב שמה, שהגויים מכבדים את התורה. זה נשאר להם. מכבדים את התורה, וזה מה שאין להם, השם ישמור. כל מה שהם עושים, כמו שהחזון איש אמר, כל מגמתם, הכל בסוף, איך לעקור את התורה. אבל זה בסופו של דבר מלחמה של אמונה, של קדושה בטומאה. זה לא משנה, כמו שחז"ל אומרים, אפיקורס גוי אתה יכול להתווכח איתו, אפיקורס ישראל, אין לך מה להתווכח איתו. הטומאה שלו כל כך נוראה, אין לך סיכוי לשכנע אותו בדיבור, כי הוא דבוק. טומאה שיש ביהודי זה לא טומאה שיש בגוי. גוי זה הרבה פחות. מילא, אנחנו לא מבינים את זה, אבל אנחנו נמצאים בזמן שאני לא זוכר כזה מציאות, שמתאחדים יותר ויותר נגד עולם התורה. היום בכנסת וכל אלה, זה יוצא שכולם, גם השמאל, גם המרכז, גם הימין, וגם המזרחניקים. אומרים, צריכים להתגייס, כאילו פתאום אין בורא עולם שזה הכל, אין זכות התורה שזה הכל, פתאום צריכים לערב תורה ועבודה, הכל תערבת, אבל בסופו של דבר, זה המציאות הקשה שעם ישראל נמצא בו. הסכנה האיומה בעצם של המלחמה, זה לא המלחמה, זה בעצם המצב הנוראי מבחינת הטומאה והזימה ורדיפת התורה. מצד שני, זה הדבר הכי קשה. אם היה רק, איך אומרים, את תל אביב בפני עצמו, ובני ברק מודיעין בפני עצמו, בסדר. הם בטומאה ואנחנו בקדושה, אבל הם לא רוצים שנבוא אליהם. כי תל אביב עיר מרווחת, בני ברק צפופה. אתה צריך לבוא אליהם. זה מה שהם רוצים. לא מוכנים לראות יהודי שעוסק בתורה. אי אפשר להסביר את השנאה ושהם... אתה רואה אותם רגע לפני שהם מתים, רגע לפני שהחיזבאללה נותן להם שנסראללה המשגיח מלבנון, רגע לפני לצערי הרב, במקום שהם יבואו למשגיח בישיבה, צריך שמשגיח בלבנון, הוא יסביר להם את הדרך של האמונה. הוא אומר, אני בא נלחם. מי אומר שהוא נלחם? הוא אומר, נלחם בכופרים. נלחם בכופרים, ולצערנו הרב, הם נותנים לו את האוכל. כופרים, אז יש לו, אומרים בשמיים, תשמע, נסראללה, מתפלל להשם. אלה למי מתפללים? אלה נלחמים בשם. נלחמים מה שקשור לשם השם. אתה אומר לו שם השם. איך בחור אחד אמר לי מהישיבה, בחור אחד נמצא פה עכשיו. אמר לי, אחותי אומרת לי, אל תברך בקול, זה מעצבן אותי. מה האלוקים שלך, תברך בשקט, אתה מבלבר שם בראש. היא לא יכולה לשמוע אותו מברך, להשם. איך אפשר? אבל הבחור זה אמר לי שהכל בעדינות, לאט לאט תתקרב. זה צריך ללמוד ממנו. אני הייתי נשרף ושורף, לא יודעת מי. הוא אומר, הכל בעדינות, הכל בזה, זה ישרם ישראל, שיהודי יודע ללכת בעדינות. כי האמת, הוא מבין את המצב שלה, מה ישמה? מה ישמה? כך גידלו אותה, מה, אתה יכול להתרגז על בן אדם שלא למד כלום? לא יכול. טוב, אנחנו צריכים להתפעל הרבה על עם ישראל. כמו שאמרנו שבספרים כתוב שצערנו הרב, גם בני לאה זה עמי ארצות שיש להם אמונה בהשם, אבל תלך לעמי ארצות של אמונה בהשם, הרוב הגדול שלהם יגידו לך, אתם צריכים להתגייס, אתם פרזיטים, אתם לא נושאים בעול ושוויון. ערבים לא, איך אמר ראש עיריית תל אביב, יימח שמו וזכרו, שאוכל כלבים, אז הוא אומר, בשום אופן שלא יהיה אירועים ציבוריים, בנים לבד, בנות לבד. אבל כשעשו עכשיו תפילה בקורבן של המוסלמים ביפו, עשו בנים לבד, מחיצה, בנות לבד. הוא יכול להעיז להגיד משהו, היה מעיז להגיד משהו. פתאום אתה רואה שקט, זכותם, בנים לבד, בנות לבד. הוא יעיז על ערבים לדבר, אבל חרדים בשבילו זה כלום. אבל הוא לא מבין שיגיע הרגע. אז לא אמרת לי, זה צריך לדבר על זה. הוא אומר שבמצעדי התועבה, אז יש מצעד תועבה של בנים ויש של בנות. אז זה בנים וזה בנות, אז זה גם נקרא לבד. זה של בנים. לא, אבל הוא אומר זה, הם לא בנים, אבל. זה נראה לך בנים. לא בנים. אמרו לי שפרופסור אחד,
מרוב שהוא מסתכל באייפון, פרופסור מבוגר, אז הוא אומר שהוא זוכר בטוח שכשהוא היה צעיר הוא לא היה איש. היה לו סמלה, הוא זוכר, היה לו אישה הכל, הוא היה אישה. פרופסור, עכשיו מה אייפון? בקיצור, כולם בית משוגעים, הוא אומר לך בוא תהיה משוגע אחד איתנו. שגע איתנו. איך אמרנו פעם, 4 מיליון חתולים בזבל, אומר לך בוא איתנו, איזה טעים הזבל, בוא איתנו. הקדוש ברוך הוא ירחם עלינו מן השמיים, ואנחנו נתפלל לקדוש ברוך הוא שלא תהיה מלחמה קשה, אבל אם תהיה, לכל טיל יש כתובת. כל טיל יש כתובת. הכתובת שלו זה לא עולם התורה, הכתובת שלו זה אלה שנלחמים בעולם התורה. זה ברור שזה מה שיהיה, זה היה בעוטף וזה יהיה גם בהמשך. שהשם ישמור שלא נגיע, עדיף שיחזרו בתשובה.